פרשת שמיני. ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ואיל לעולת תמימים, והקרב לפני אדוני, ואל בני ישראל תדבר למור, כחוסי ריזים לחטאת, ועגל וחבס בני שנה, תמימים לעולה, ושור ואיל לשלמים, לסבוח לפני אדוני, ומנחה בלולה בשמן, כי היום אדוני נראה עליכם, ויקחו את אשר ציווה משה את פני אוהל מועד, ויקרבו כל העדה, ויעמדו לפני אדוני, ויאמר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, וירא עליכם כבוד אדוני. ויאמר משה אל אהרון, קרב אל המזבח, ועשה את חטאתך ואת עולתך, וכפר בעדך ובעד העם, ועשה את קורבן העם, וכפר בעדם כאשר ציווה אדוני. ויקרב אהרון אל המזבח, וישחט את עגל החטאת אשר לו, ויקריבו בני אהרון את הדם אליו, ויטבול אצבעו בדם, ויתן על קרנות המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח, ואת החלב ואת הכליות, ואת היותרת מן הכבד מן החטאת, הקטיר המזבחה כאשר ציווה אדוני את משה, ואת הבשר ואת העור שרב באש מחוץ למחנה, וישחט את העולה, וימציאו בני אהרון אליו את הדם, ויזרקהו על המזבח סביב, ואת העולה המציאו אליו לנתחיה ואת הראש, ויקטר על המזבח, וירחץ את הקרב ואת הקרעים, ויקטר על העולה המזבחה, ויקרב את קורבן העם, ויקח את צעיר החטאת אשר לעם, וישחטהו ויחטאהו כראשון, ויקרב את העולה, ויעשה כמשפט. מפטיר, כי אני אדוני המעלה אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, והייתם קדושים כי קדוש אני. זאת תורת הבהמה והעוף וכל נפש החיה הרומסת במים, ולכל נפש השורצת על הארץ, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל.